דברים. תראו כמה אנשים יש כאן בגינה. עכשיו צהריים, אז אין פה הרבה אנשים. אבל זה יהיה בסדר, כי אף אחד לא נראה לי מחפש כאן. אז בואו נתחיל. יאללה, בואו נחפש מה גליים. טוב, אנחנו מתחילים. בואו נהיה שם. בואו נהיה שם. פה אין מה לחפש. אז נגיע לשם ונחזור אליכם. יאללה, בואו נתחיל. סתם דברים. בואו, נראה מה זה. נראה לי טבעת. בואו נראה מה יש כאן. מה זה? מה זה? אוי. מה זה הדבר הזה? לא יודע. יש לנו את זה. טוב, זה מה שאנחנו מצאנו. אז אנחנו נחזור אליכם. טוב, אחרי חריפה, איך שאומרים את זה, חפרתי עמוק ומצאתי גם את החלק השני. וואלה, זה נראה סתם. אם זה נשבר אז זה סתם. אז נעבור לדבר הבא. טוב, אז דקה אנחנו חוזרים לכם. טוב, אז בואו נעבור דבר. אני חושב שנלך באלכסון. אנחנו חיכה עד לייב. סתם דברים. נלך ככה. בואו נראה. מה זה? מה יש פה? בואו נחפור, ומה זה? נחפור. איפה הדבר הזה? זה כאן? אני לא מוצא את זה. מה אמור להיות כאן בכלל? פה זה כאן? אולי זה כאן. טוב, לא מוצאים. רגע, בואו נחזור. טוב, אז אנחנו די מחפשים. נראה, זה נראה משהו טוב. מה זה? מה זה? מה זה? ראיתי משהו. מה זה הדבר הזה? מה זה? מה זה, טבעת? מה זה? מה זה טבעת הזה? מה זה, טבעת? בוא נשטוף אותה, בוא. מה זה? מה זה טבעת? נראה מה יש עליה. בוא נראה. אני לא רואה. לא נראה לי יש בזה משהו. אבל בסדר. אנחנו נחזור אליכם כמה דקות. אוקיי? אז אנחנו ממשיכים אחרי המון, מצאנו את זה טבעת. לא יודע מה הייתה כל כך טובה. בואו נעבור את זה ככה. מה זה? יש כאן וכאן. בואו נראה. תביא את זה אצל עמוס. תביא את החפירה. בואו נראה. מה יש כאן? מה זה כאן? הוצאתי את זה? בואו נראה איפה זה. בואו נראה איפה לא יודע מה זה. היה פה צפצוף.
זה אולי קל. טוב, אז אנחנו לא מוצאים את זה, אז אנחנו נחזור אליכם אחרי איזה כמה בדיקות. טוב, אז אנחנו לא מבקרים. בואו נראה, אולי יש פה מרגיש משהו. מה זה חמסה? בואו נשטוף את זה, בואו. אב כזה? לא יודע מה זה, זה נראה ממש, אבל ממש ישן. לא יודעים מה זה. אנחנו נבדוק את זה. אז חכו רגע. טוב, אנחנו עשינו פה בור. מה זה בור? טוב, אז יאללה. בואו נמשיך. ביי, לצאת מהסביבה הזאת. לא נצא. זה לא נראה משהו. בוא תראה, צלם, תראה. זה נראה פה הבת. איפה? בוא נחפש את הדבר. מה זה? אני מרגיש חזק משהו. מה זה, שרשרת? מה זה הדבר הזה? מה זה, שחטופים? מה זה הדבר הזה? של חטופים. בוא נראה. זה יפה. זה יפה. מגניב, כמובן זה פה. ב-2023. טוב. אז נראה לי זה היה הסרטון שלהם להיום. אין לנו עוד מה לחפש. זה הסרטון להיום. אז נתראה בסרטון הבא. אז יאללה ביי.